בשנת 2005 מאפשר לכל אחד שמחזיק קופת גמל או קרן השתלמות לעבור מקופה לקופה, לבחור איפה לנהל את הכספים שלו, אוקיי? אתם מעבירים את הכספים ללא עיבוד ותק, ללא קנסות, ללא כרוך בשיתוף, ואנחנו נמצאת את זה, נדבר על השעות שאנחנו נמצאים פה בשביל מי שרוצה לבצע את זה, אבל מכמה דקות אנחנו נעבור לדבר על מודל הגמל שלנו. אנחנו במנורה, למעשה, הזמנו את הנושא של המודל הצ'יליאני לפני שהוא נקרא מודל צ'יליאני. יש פה מישהו שלא שמע על המודל הצ'יליאני? וואו, זה עוד לא קרה. אז חבר'ה, המודל הצ'יליאני,